הרבה מאוד מקצועות אקדמיים, כשאתה מסיים את התואר, אין לך עבודה, או לפחות זה לא טריוויאלי למצוא עבודה, ובטח שלא בתחום שאותו למדת. מדיניות ציבורית מבחינה הזאת זה קל, יש תמיד עבודה במדיניות ציבורית, בדרך כלל בתחום מאוד מאוד קרוב, לא רק למה שלמדת, אלא למה שהתמחית. אין תלמידים שסיימו מדיניות ציבורית שהם מובטלים, אין דבר כזה.